חוויית הנתינה, חוויה רב-חושית בלתי אמצעית מרגשת, המבקשת להשפיע על פני החברה בישראל. באמצעות חוויית הנתינה, אנו מבקשים לבנות חברה בריאה יותר, תוך מפגש בלתי אמצעי עם אנשים אכפתיים. מבחינות רבות, ניתן לקבוע שישראל היא אור לגויים. ישראל היא בין 8 המדינות בעולם המשגרות לחלל לוויינים משלהן. טנק המרכבה הישראלי נחשב לאחד הטנקים הטובים בעולם. בישראל פותח המעבד המהיר הראשון למחשבים ניידים. בישראל פועלות יותר חברות הייטק מאשר כל מדינה אחרת בעולם. בישראל פותח הטלפון הסלולרי הראשון בעולם, וגם הדיסק און קי, שבכל 10 שניות נרכשת יחידה כזו באיזה מקום שהוא בעולם. טבע הישראלית היא חברת ייצור התרופות הגנריות הגדולה בעולם, ועוד היד נטויה. במקביל להישגים מרשימים אלו, בכל הקשור לאוכלוסיות החלשות, יש עדיין אתגרים רבים. 40% מהילדים בישראל נמצאים בסיכון לעוני, וזאת לעומת 16% באירופה. בישראל, 52% מבני 20 ומעלה זקוקים לטיפול רפואי, כש-17% מהם מוותרים על הטיפול בשל קשיים כלכליים. כ-450,000 איש הם בעלי נכות או מוגבלות, ולמעלה מ-500 איש מצויים בסיכון מוחשי לחייהם בשל מחסור במיטות אשפוז. אז באיזו ישראל אנו חיים בעצם? האם זו החברה שאנו מבקשים לקיים? נתינה וערבות הדדית הם אבני היסוד של חברה בריאה ואכפתית. אבני יסוד אלה שמרו על אחדותו וקיומו של עם ישראל לאורך הדורות. עלינו לחזק את החברה שלנו ולהבטיח את עתידה. וזו בדיוק כוונת חוויית הנתינה, חוויה רב-חושית בלתי אמצעית שמקומה הטבעי הוא ביד שרה, שהוקמה ב-1976 על ידי אורי לופוליאנסקי. יד שרה, על שם סבתו של אורי שנספתה בשואה, היא מפעל הנתינה הגדול מסוגו בעולם. מפעל המנציח את ההוויה היהודית של גמילות חסדים, ושזכה להכרה על ידי מוסדות האו"ם. מחדר בודד בביתו של אורי, התרחבה הפעילות תחילה אל קרון רכבת בחצר בית החולים הדסה בירושלים, ומשם אל בניין בן 8 קומות, הכולל אגפי סיוע משוכללים ומרווחים, ועם למעלה מ100 סניפים הפרוסים מצפון הארץ לדרומה. 224,000 מוצרים רפואיים ושיקומיים מושאלים מדי שנה לאלפי חולים, ומסייעים לחולים להמשיך ולתפקד בבתיהם במקום העבודה, ואפילו לצאת לטיולים. 7.5 מיליון מטופלים הסתייעו ביד שרה מאז ייסודה. 500,000 אנשים מסתייעים בה בכל שנה. 6,500 המתנדבים שלנו, המגיעים מכל שכבות האוכלוסייה, זוכים לתת ולהעניק, ובאמצעותם החברה הישראלית כולה הופכת לבריאה ואכפתית יותר. בעודנו מכירים בחשיבות התהליך הייחודי שיד שרה מחדשת בחברה הישראלית, אנו מודעים לכך שזו עדיין רק טיפה אחת בים הגדול של הצרכים. בעידן העני והמגיע לי, צריך לעורר ולדחוף את החברה הישראלית כולה ליטול חלק בהתנדבות פעילה למען החלשים. יד שרה יכולה לשמש כקול הקורא והדוחף לכך באמצעות חוויית הנתינה, שתעודד ותעניק השראה לעוד אנשים לקחת חלק פעיל במעשה ההתנדבות ובחיזוק החברה הישראלית, ותיצור אפקט דומינו של התנדבות. הביקור בחוויית הנתינה מיועד לקבוצות בנות 50 משתתפים שיבקרו במספר תחנות. כל תחנה בסיור תהיה עצמאית, כך שתשמר גמישות לקביעת אורך הסיור בהתאם לאופי הקבוצה. באולם הרב-חושי נצפה במיצג הפרוס על 240 מעלות של מסכים ותצוגות, שבמהלכו נכיר 5 מתנדבים שניצוץ של שמחה ואושר בוהק בעיניהם. תוך כדי הסיור נחשף לסיפורם האישי, נלמד כיצד הם קיבלו השראה, דרכם נחשף לפעילויות השונות של יד שרה, ונלמד על מפעל גמילות החסדים הגדול מסוגו בעולם. לאחר המיצג בין 10 דקות, נוזמן לצאת לסיור חי ומרגש בתוך אגפי יד שרה, כשאנו מצוידים במדריך הקולי הרב-לשוני, שדרכו נשמע את דברי ההסבר של המדריך החי ואת קולות הדמויות המוקרנות המצפות לנו בכל תחנה במהלך הסיור. תחנתנו הראשונה תהיה מרכז החלוקה. תחילה נצפה מעל מסך המסתיר את מרכז החלוקה בסיפורו האישי של המתנדב הראשון שנפגוש.
הוא יספר לנו על היום הראשון שבו הגיע לכאן, ועל החוויות האישיות והמרגשות המתרחשות כאן מדי שעה. ברגע המתאים, המסך יתרומם ויחשוף בפנינו את המרכז הסואן המטפל מדי יום במאות פונים הבאים לשאול ציוד. נתוודע על מיוחדותם של האמצעים השונים המושאלים כאן, ועל ההצלה והרווחה שהם מעניקים למטופלים ובני משפחתם. מכאן נצא אל תחנתנו השנייה, והיא מרכז קריאות החירום. כאן נפגוש את המתנדב השני, שיסביר לנו על חשיבות המרכז, שנותן מענה מהיר ביותר לצורכי אלפי מטופלים. משיחת הרגעה ותשומת לב, ועד לשליחת אמבולנס לעזרת חירום. לפתע נכנסת קריאת חירום מאחד מהמטופלים השוהה בביתו ומחובר ללחצן המצוקה. אנו עדים עתה לתקשורת המתפתחת בין המטופל לצוות המרכז, הקשוב לצרכיו המיוחדים. המתנדב מספר לנו על מקרים שונים ומגוונים המתרחשים כאן מדי יום. אנו יוצאים עכשיו אל התחנה השלישית בסיורנו, מרכז השיקום, השיקומון. נהלך במסדרונות המחלקות השונות, כאשר מול מחלקה נגלה זכוכית שחורה חד צדדית, המאפשרת למנחה להציג לנו את הפעילות שמעבר לזכוכית, וזאת מבלי להפריע למהלכה התקין. ברגע מסוים, המנחה מפעיל את הקסם, והזכוכית הופכת שקופה, ואנו יכולים לצפות בהתרחשות עצמה, מבלי להפריע לפעילות השגרתית. נשמע על מטופלת שמעולם לא ציירה, ודווקא לאחר הפגיעה המוחית שחוותה בתאונה, התחילה לצייר, ותמונותיה מאתרות את הקירות שמולנו. התחנה הרביעית בסיור היא מרכז הנכוניות, צי של עשרות רכבים מיוחדים המסייעים לנכים ומוגבלים להגיע למחוז חפצם. בסיוע טכניקת מיפוי של וידאו, דמוי הולוגרמה, נצפה בקומת החנייה בתהליך, כאשר דלתות הנכונית נפתחות בצורה וירטואלית, ואנו נחזה כיצד המטופל מתנייד בקלות ובנוחיות. נתקדם אל התחנה הבאה בקומה השנייה במרכז הבקרה של הנכוניות. כאן נחזה באירועים ייחודיים בהם חתן וחלה מוסעים לחופתם, מטופל מוסע לקבל טיפול בחיק הטבע, חולה מוסע לבית חולים לטיפול מיוחד, ועוד רגעים מרגשים. נתעדכן אונליין במיקומם של עשרות הנכוניות ברחבי הארץ, המשרתות מאות של מטופלים מדי יום. בתחנה השישית, במרכז התרפיה הטיפולית, נפגוש במתנדב נוסף. הוא יספר לנו על הפגיעה שחווה בגופו כתוצאה מפעולת טרור, ועל השיקום המיוחד שעבר במרכז הזה ממש כמטופל. טיפול שהביא אותו להכרה שהוא מעוניין לתרום מזמנו לסייע למטופלים אחרים. תוך כדי המשך הסיור, נעבור במנהרת דעת לצלילי מוסיקה רכה, נצפה במגוון מקורות המידע והייעוץ המוצעים במרכז דעת של יד שרה. שירות המוענק בחינם לכל הפונים המבקשים לדעת על המחלה שתקפה את יקירם ורוצים לקבל ייעוץ והדרכה להמשך. אנו כבר לקראת סוף הסיור בתחנה מספר 7. זהו מרכז התצוגה של אמצעי העזר המיוחדים במגוון אדיר של אביזרי שיקום וסיוע שהומצאו בעולם הרחב והובאו על ידי יד שרה לעזרת החולים, הנכים והקשישים. כאן גם נחזה בפלאי הנדסת הדמיון של מתנדבי יד שרה, מהנדסים יצירתיים שממציאים אין ספור פתרונות ייחודיים שיהפכו את חיי המוגבלים לקלים הרבה יותר. המתנדב משתף אותנו במספר סיפורים שממחישים לנו כיצד חייהם של אלפים הפכו לכמעט נורמליים בזכות ההמצאות הייחודיות. בסיום ההקרנה, המסך יתרומם, ואנו נוזמן אל תוך מרכז התצוגה בכדי לזכות בהדגמות חיות. זה הזמן לחזור לנקודה ממנה התחלנו, האולם הרב-חושי. כאן נחווה את המערכה האחרונה. זהו מיצג אינטראקטיבי, מסכם ומזמין. זה הזמן שלנו לבקש מאורחינו לפרוע את השטר. המנחה מסכם את המסע ומזמין אותנו לגשת אל הקירות שהופכים למסכי מגע, ובאמצעותם נוכל למצוא את תוכנית ההתנדבות המתאימה לנו ביותר קרוב לאזור מגורינו. המסע תם, אך טרם נשלם. בכדי להוציא פרויקט חינוכי ובעל השפעה חברתית עצומה אל הפועל, אנו זקוקים לסיוע. אנו מזמינים אותך להצטרף אלינו להגשמת החלום ולקחת חלק פעיל בהקמת חוויית הנתינה. חוויה שהיא חלק מהחזון של יד שרה, לגייס את עם ישראל לפעולות התנדבות רחבות היקף. הושיטו לנו ביד רחבה עוד רכיב חיוני לבניית פסיפס החברה הישראלית.
שהרי כל מה שאדם עושה, לעצמו הוא עושה.